טבלה חשובה ביותר שמלמדת אותנו על השירה. השירה שהתורה אומרת שימה בפיהם למען תהיה השירה הזאת לעד לבני ישראל. על כל מה שעבר על עם ישראל זה האזינו ידוע. ואביינו אל הארץ אשר נשבעתי, ועכשיו משה את השירה הזאת. כן, השירה הזאת, האזינו, יש בה, כפי שכתוב בספרים הרבה, היה עבר, הווה ועתיד, הרבה הרבה סודות. הרבה נמצא שם. לא יאומן הממצא שתראו עכשיו. מופיע פעם אחת בתורה דרך הצופן. אני לא זוכר מצא את זה, אבל הרבה דברים שמופיעים בצד. כל... דרך הסופן, השירה הזאת תהיה לעד דרך הסופן. כלומר, על ידי הקודים שמופיעים פה, קודים, נראה את השירה, נראה את כל מה שקרה. אם כן, מה אנחנו רואים פה? ממש מדהים. אם כן, דרך הסופן מופיעה פעם אחת בתורה, בפרק אחד, למד א', ספר דברים כמובן שכנגד הלב שלנו, פרק למד א' בפסוקים תזיין ועד קפה לא יאומן, כל התיאור פה. כן, דרך הסופן, הקודים, תהיה השירה הזאת לעד, כן, על ידי הקודים, רואים את כל מה שקרה. כן, מה הקודים אומרים לנו פה? שואה, דילוג מינימלי, ומתי זה יהיה, וכמה העם הזה בזנה, אחרי אלוהי נחר הארץ, אשר הוא בא שמה לקרשה, שמה בקרבו, עזבני. כתוב בספרים, שאלוהי נחר זה גמרתי הישו, הנצרות. נו, ידוע, בגרמניה, כמה התנצרו, כן, הרצל גם המליץ להתנצר. כל זאת, זה מה שקרה, זה מה שקדוש ברוך הוא אומר למשה, העתיד כמה מזה וזנח אלוהי הנחה הארץ אשר בא שמה ומה יקרה? שואה. בתור זה מין דילוג קטן של שואה. ומה היה שואה? הום, שרו רעות רבות ושרות. כשחזל אומרים לא רק רעות רבות אלא שהן שרות זה לזה, שמנסים לפתור בעיה אחת והבעיה אחרת. ומה היה בגרמניה פרד בריטי? אז שקראתי אותו וחרה פי בו ביום ההוא ועזבתי והסרתי פניים מהם. נו, הסר פנים בגרמניה בשואה. והכל בגלל שניאצוני. יש אומרים שהמילה ניאצונים בא להזכיר את הנאצים. כן? בגלל שעם ישראל אז התבולל ונייס את הקדוש ברוך הוא באו הנאצים. להזכיר לו. שבגלל ניאצוני והפרת בריתי, והיה כי תמצאנו שרות ורבות ושרות, נו, אז כמובן התפתחות לא פשוטה שכזה, אבל הקדוש ברוך אומר, כן, אחרי השואה ויינו לארץ אשר נשבעתי, ומשה כתב את השירה הזאת. כן, טבלה מדהימה, כן, רק בכמה פסוקים בפרק אחד, וממש תיאור של השואה בגרמניה. למה זה בא? ידוע. בגלל הזנות, בגלל ההתבוללות, בגלל הרפורמים שפרמו את כל התורה, את המצוות, הוציאו את העיקר, נהיה סוני, הפרת בריתי, את התורה, את הקדושה, שזה הברית. כן, אני סוני הזה, ואת הנאצי. כן, דבר משמעותית, חשובה ביותר, שמלמד שבדרך הסופן, הקודם בתורה, אנחנו רואים את כל מה שהיה. כי התורה הייתה בלופרינט של הבריאה. כן, טבלה חשובה ומעניינת ביותר.